הבאה, ואם בכלל יעלו כיתה השנה הבאה. כי ממשלת ישראל החליטה להרחיב את כפר אדומים דווקא על הבית ספר שלהם. בתור אחד שהשתתף בהריסת בתים בעבר, בתור מ"פ בגולני, אני מכיר את הסבל ואת הכאב שאנחנו גורמים עכשיו לתושבי חאן אל-אחמר. ב-48 תושבי חאן אל-אחמר ברחו והתיישבו בכל מיני מקומות עד שב-53 מצאו מקום בירידות בין ירושלים ליריחו. ב-67 הגענו ודפקנו אצלם בדלת שוב. ואז הקמנו את מעלה אדומים וכפר אדומים וכל ההתנחלויות הבלתי חוקיות, ואז הקמנו את גדר ההפרדה. גדר ההפרדה גרמה להם ללכת 15 קילומטר לבית ספר. גירוש חאן אל-אחמר זה חלק מהתהליך. נסלק אותם, נזיז אותם, נרכז אותם, נייצר בנטוסטנים של פלסטינים. נוכל אז לספח את השטחים האלה לישראל. זו המטרה של המדינה שלנו. וליברמן בעצם הסכים להרוס את הכפר, לפנות את הקהילה הזאת, להרוס להם את בית הספר, כך שבעצם לילדים האלה לא יהיה חינוך, ואם לא נתעורר עוד 3 ימים גם לא יהיה להם בית. אנחנו קוראות לכל בני ובנות הנוער שתומכים בצדק, בסוציאליזם, בשוויון, בחירות ובסיום הכיבוש להצטרף אלינו. 5 מדינות אירופאיות שהודיעו שאם זה יקרה אז יהיו סנקציות על ישראל, והאמת שמגיע לנו שייתנו עלינו סנקציות בצורה שאנחנו מתנהגים.